כל מי שלקיץ! כל ראשונה, והתחלתי איתה בכוונה כדי להתאים אותה למכנס, שדרך אגב מההול של החורף. כל שהיא. יכול להשתמש בו בתכל'ס גם וגם. חולצות כאלה, קניתי המון. זה כזה סטייל. גם באותו סגנון, טיפה יותר פשוט. זה לתקופת צילומים של באתי להחליף בגדים כזה. כאילו בתקופת צילומים אתה בא לסט עם פיג'מה. אז כאילו זה, אני יכולה לשאול עם זה אפילו, אתם מבינים? זה וייב, תן לי וייב. כבר נכנסנו למוד הזה של החולצות, הגיעה החולצה הבאה. שמתי את המכנס שגם שמתי בהול של החורף, וגם הוא מתאים גם לשתי עונות, למרות שהוא טיפה יותר מחמם. תקשיבו לי טוב, הלוק הזה יושב לי כבר חצי שנה בעגלה, ואני לא ויתרתי ואני אמרתי, אני אזמין אותו יום אחד, אבל אני אזמין אותו והיום זה הגיע. וזה פשוט יפהפה. זה כזה אני, זה כזה נוגע. זה כזה מתאים לי, זה כזה יפה. והזמנתי גם חולצת אוברסייז. הכי משעמם שיש. מה עובר לך לסטייל? יש לך חום? מה, אחי? זה... תראי, אבל עם המכנס זה לא משעמם. עם תכשיטים. לא נכון. על אותו כיוון הזמנתי גם חולצות כאלה. גיל, גם בשחור. האמת חשבתי שהזמנתי בעוד צבעים, ואני באמת צריכה. הזמנתי עכשיו בעוד צבעים לחורף, ועכשיו קיץ, ואני צריכה לקיץ. מבינים את הראש. לא עמדות, שחור, דמיינו. מדומיין? יש. 3 מכנסיים למתחת לחציות. אוקיי, זהו. נקסט. זה בת סטן. היא עלתה לי לדעתי 50 שקל. ראיתי כאלה בארץ במינימום, המינימום של המינימום 100-150, אפילו 200 ראיתי. וזה לא נופל מהאיכות שלהם. ממש, זה ממש יפהפה. לשבת, לבית כנסת ולשיעורי תורה. זה מיוחד כל כך. ממש אהבתי. הבא בתור יש לנו חולצה שהיא קז'ואל אדומה והבד שלה פשוט מטורף. הוא ממש נעים. והסיבה שקניתי אותה היא... ראיתי את זה בשיין. עכשיו אני מתחזקת בצניעות. וזה ממש כאילו רואים הכל. ולא רציתי. אבל ממש גם לא רציתי לוותר על הסטייל המשוגע הזה. אמרתי אז אני אשים פשוט חולצה אדומה מתחת. תקשיבו, זה לא נראה טוב. עזבו את החצאית, אוקיי? זה לא נראה טוב ביחד, זה נראה מוזר. הגזרה של זה והגזרה של זה לא מתאימים. וזה גם קטן עליי. בעניין של הצניעות, קניתי גם ליונית אדומה, שהיא קצת שקופה, יש לי כזה בכחול, ואז כזה לשים את זה עם גופיות וזה. עכשיו... גזרה. אני אחזיר את זה. לא רוצה. איכס. בעיקרון היה ויז'ן. ניתן לראות את הוויז'ן. הוויז'ן לא צלח. חצי מזה. איי. איזה באטל. איזה יפים הפשוטים שהזמנתי. כולם אחד ברוך שם חפשה. טפו בצד. טפו בצד. טפו. איזה יפה.